עד לפני עשור היו רופאים שהעדיפו לא לספר למטופלים שהם סובלים מטרשת נפוצה, כי לא היה ניתן לעזור להם. כיום המציאות השתנתה לגמרי. המחלה הפכה לניתנת לטיפול, למרות שאין עדיין ריפוי מוחלט, וישנן אפשרויות טיפול שונות. על אופן הטיפול בטרשת נפוצה, בסרטון הבא. כשמדברים על טיפול בטרשת נפוצה, חשוב להדגיש מספר נושאים. קודם כל, לרפואה של היום יש הרבה מה להציע למטופל. כשמדברים על טיפול בטרשת נפוצה, מחלקים את הטיפולים למספר קבוצות. הקבוצה הראשונה היא טיפול בהתקף החריף. הטיפול בהתקף החריף הוא בדרך כלל באמצעות שימוש בסטרואידים. כתוצאה מהטיפול הזה ישנה הפחתה בחומרת ההתקף ובמשך ההתקף. הקבוצה השנייה של טיפולים בטרשת נפוצה עם קבוצת הטיפולים שנקראים טיפולים אימונו-מודולטוריים, שמאזנים את פעילות המערכת החיסונית. המטרה של הטיפולים האלה היא להפחית את מספר ההתקפים ואת התדירות שלהם. כתוצאה מהפחתה בתדירות ההתקפים, ישנה הפחתה משמעותית בנזק המצטבר ובאפשרות של נזק בלתי הפיך. כאמור, הטיפולים האלה הם טיפולים שמאושרים כיום רק לטרשת נפוצה מהסוג ההתקפי. קבוצה נוספת של טיפולים בטרשת נפוצה הם טיפולים אימונוסופרסוריים או טיפולים שמדכאים את המערכת החיסונית. הם טיפולים יותר אגרסיביים, יותר פעילים, וצריך לקחת בחשבון שלטיפולים אלה לפעמים ישנם גם תופעות לוואי מהסוג של דיכוי הפעילות התקינה של מערכת החיסונית. בנוסף לטיפולים האלה שהוזכרו עד עכשיו, שהמטרה שלהם להפחתה של פעילות המחלה, יש קבוצה של טיפולים שנקראים טיפולים סימפטומטיים, שהמטרה שלהם היא לשפר את איכות החיים של המטופל. כל מטופל והטיפול בהתאם לסימפטומים שלו. בעצם היום אנחנו מדברים על קוקטיילים טיפוליים, קוקטיילים או שילובים של טיפולים בהתאם למטופל והמאפיינים של המחלה שלו. לדוגמה, טיפולים שמקילים על העייפות, יש כדורים ספציפיים לנושא הזה, ישנם טיפולים שמשפרים את יכולת ההליכה, יש טיפולים ספציפיים או טיפולים ייעודיים שהמטרה שלהם להפחית את הנימולים וההקצוצים וההפרעות התחושתיות, יש טיפולים שהמטרה שלהם להפחית את הכאבים, קבוצה של טיפולים בכדורים וגם הקנאביס הרפואי שייך לקבוצה הזאת. יש טיפולים שהמטרה שלהם לשפר מצבי רוח כמו דיכאון, התפרצויות של בכי וצחוק, וגם טיפולים לשפר את יכולת התפקוד המיני והשליטה בסוגרים. בנוסף לטיפולים הללו שהוזכרו עד כה, יש קבוצה של טיפולים שהם בשלבי מחקר, טיפולים חדשניים, שהמטרה שלהם היא למנוע את הפגיעה במערכת העצבים, תרופות נוירופרוטקטיביות, וגם קבוצה של טיפולים שהמטרה שלהם זה לשפר או להאיץ את הריפוי של אזורים שכבר נפגעו. לקבוצה הזאת שייכים לדוגמה קבוצה של טיפולים על בסיס של תאי גזע או סטם סלס. לסיכום, חשוב להדגיש שבכל הנושאים האלה של טיפול בטרשת נפוצה יש היום הרבה מאוד אופטימיות, יש הרבה מאוד מה להציע למטופל כדי לשפר את איכות החיים שלו ולהפחית את פעילות המחלה. יש הרבה מאוד טיפולים בשלבי מחקר שהם יופיעו בשנים הקרובות, וחשוב להדגיש שאחד האתגרים זה להתאים את הטיפול התרופתי למטופל בהתאם למאפיינים של המטופל. בקיצור, טרשת נפוצה יש מוצא.